ערב טוב, ידידיי ואהוביי, בעזרת השם נעשה ונצליח. ברוכים הבאים לכל הצופים והצופות. אנחנו ניתן לכם עוד כמה רגעים להיות ממזקי הרבים, לעשות כאן שיתופים בשיעור, שיעור פרשת שבוע, פרשת ויגש. כרגלנו בקודש בעזרת השם, כל יום רביעי אנחנו איתכם בשיעור לפרשת שבוע. בואו נלמד רעיון מהפרשה. והפעם סוד גדול שמי שיבין אותו, הסוד הזה יכול לשנות לו את החיים. לא פחות. פרשת שבוע, פרשת ויגש, אחרי שלמדנו בפרשה הקודמת שבנימין נמצא הגביע בתוך סקו, זה היה בעצם תרגיל שיוסף עשה כדי לבוא ולראות את הנאמנות של האחים שלו, כדי לבוא ולבדוק האם הם חזרו בתשובה מהמחירה שבעצם מכרו אותו. נכנס יהודה לעמקי הוויכוח, ויגש אליו יהודה ויאמר, בי אדוני ידבר נעבדך דבר באוזני אדוני, ואל יחר אפך בעבדך, כי כמוך כפרעה. מגיע יהודה ואומר, אני לקחתי אחריות עליו להחזיר את בנימין. אם אני לא אחזיר אותו, אני אהיה מנודה משתי עולמים, עולם הזה, עולם הבא. ולא רק זה, אם אבא שלו, אבא שלנו, יעקב, לא יראה אותו, והורדת את צוותו ביגון שאולו, יכול למות מרוב צער. בסוף, יוסף מתגלה אליהם, מודיע להם, כל החסד השם שהציל אותו, ועכשיו הוא מלך למצרים, ואומר להם, לכו לכו תביאו את אבא. מודיעים ליעקב אבינו, ויומר, ישראל רב עוד יוסף בני חי, אלך ואירנו בטרם אמות, בראשית פרק ממהי פסוק כ"ח. הוא מחליט לרדת למצרים, לבנו, יוסף. וישא ישראל בכל אשר לו ויבואו באר השבה. ויזבח זבחים לאלוהי אביו יצחק. ויאמר אלוהים לישראל במראות הלילה. הוא מקבל חלום אלוקי. מה החלום האלוקי אומר לו? ויאמר יעקב יעקב. פעמיים יעקב יעקב לשון חיבה. מיד אומר לו יעקב הנני. הנני לכל אשר תצווה. ויאמר אנוכי האל אלוהי אביך אל תירא מרד המצרימה כי לגוי גדול השמחה שם. אנוכי ארד עמך מצרימה ואנוכי אהלך גם עלו ויוסף ישית ידו על עיניך. אומר לו אלוקים אל תדאג, תרד. ולא רק שאתה תרד, אלא אני יורד איתך. אנוכי ארד עמך מצרימה. מה זה אנוכי ארד עמך מצרימה? התרגום אונקלוס, ששייך לתקופת התנאים, סוף תקופת בית המקדש השני, מתרגם, ענה איכות עמך למצרים. אני אנחת איתך, ירד איתך ממש למצרים, וענה אסקינך אף אסקה. אני גם אעלה אותך, אף אעלה אותך. זאת אומרת, עלייה אחרי העלייה. שגם יעקב לא נקבר שם, והעלו אותו למערת המכפלה, להיקבר בארץ. הרמב״ם במורה נבוכים, בפרק כ"ז, בחלק הראשון במורה נבוכים, הוא מתפלא על האונקלוס. מה הפליאה שלו על האונקלוס? והוא אומר, בדרך כלל, האונקלוס שם כל מאודו להרחיק הגשמות בכל סיפור אשר בתורה. כוונה, כל מיני משפטים, שכתובים בתורה כביכול אצל הקדוש ברוך הוא, שייך איזה סוג של איזה פעולה פיזית, הוא משנה. למשל, את הפסוק בספר שמות, פרק י"ט, פסוק כ', וירד השם, הוא משנה והתגלה השם. כי אין אצל הקדוש ברוך הוא מושג של ירידה. הקדוש ברוך הוא בכל העולם, בכל מקום, בכל... איך פעם אמרו לאדמו"ר מקוצק, בתור ילד קטן, הילד מנחם מנדל מקוצק, אמר לו אבא שלו, אם תגיד לי איפה אלוקים, אני אביא לך סוכריה.
אמר לו הילד, אם אתה תגיד לי איפה אלוקים לא נמצא, אני אביא לך שתי סוכריות. הוא שייך בכל מקום אלוקים. אז כשאתה אומר וירד השם, כאילו הוא לא היה פה, ואז הוא יורד. רגע, מה, הוא לא היה פה לפני כן? לכן התרגום מתרגם, והתגלה השם. הרד ענה והראה, פסוק בספר בראשית, פרק י' ח' פסוק א', התגלה כהן והתחזה, התגלה עכשיו והתחזה. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא נמצא בכל מקום, רק הוא מתגלה במקומות מסוימים. אותו דבר, המפרשים עומדים על פרשת בו. בו אל פרו, כי אני הכבדתי את ליבו, הפרשה השלישית בספר שמות. למה הקדוש ברוך הוא לא אומר לו, לך אל פרו? מה זה בו אל פרו? אומרים המפרשים, אתה יודע מה הכוונה בו אל פרו? אני כבר שמה. הקדוש ברוך הוא אומר, אני כבר שמה. אז כאילו אתה בא אליי. כי אצל הקדוש ברוך הוא זה לא שהוא נמצא פה ולא פה. זה לא לך, כאילו אני פה ואתה תלך לשם. אני כבר נמצא שם, לכן אמר לו, בוא אל פרו. אז פה שואל הרמב״ם, מה קרה? למה אונקלוס פתאום פה? בא ואומר כביכול איזה פעולה ששייכת בגוף גשמי. והאחד, כאילו הקדוש ברוך הוא יורד. אנוכי, ארד עמך מצרימה. הוא אומר כאן, ענה איכות, אני ארד. למה? אומר הרמב״ם, מכיוון שכל זה מודגש, שזה היה במראות הלילה, זה בחלום, וזה לא הכוונה פעולה פיזית, שבאמת אלוקים עשה, אז בחלום בסדר, יש דברים כאילו לא מציאותיים בחלום, אז זה היה אחד מהדברים הלא מציאותיים, כי הקדוש ברוך הוא נמצא בכל מקום. אז לא שייך אצלו מושג של ירידה ממקום למקום. אבל הרמב״ן אומר רעיון אחר. הרמב״ן, רבי משה בן נחמן, בא ואומר דבר נפלא. מה שאמר כאן הנאיכות עמך, אני ארד עמך, מה הפירוש? רצה לרמוז בו מה שאמרו חז"ל במחילתא שירה בסימן ג' גלו למצרים שכינה עמהם שנאמר ארד עמך מצרימה. גלו לאילם שכינה עמהם שנאמר בירמיה ממתת למתחת ושמתי כסאי באילם. מה זאת אומרת? אלוקים בא ואומר לעם ישראל דבר מופלא. כל מקום שאתם עם ישראל תלכו, אני אהיה איתכם. אני אשמור אתכם בכל מקום שאתם תהיו. אני אשמור אתכם בכל גלות שתהיו. ואף גם זאת בהיותם בארץ אויביהם לא מאסתים ולא גאלתים לכלותם להפר בריתי איתם, כי אני אדוני אלוהיהם מבטיח לנו הכתוב. אומר רב סעדיה גאון, שכבשה בין 70 זאבים, שהיהודים נמצאים בכל ארצות גלותם, ולא שאין גזרות, יש גזרות ויש מדות ויש אינקוויזיציות ויש אסונות ועלילות דם עד אין חקר. לא היה אומה ולשון שסבלו כמו עם ישראל שסבל במשך 2,000 שנות גלות. ספרדים, אשכנזים, עדות המזרח, עדות המערב, צפון, דרום, לא משנה איפה. אפילו תור הזהב בספרד, גירוש ספרד, אינקוויזיציות אחר כך, אוטו דה פה, הכבשנים הגדולים ששורפים חיים, יהודים. אומר אלוקים, אני ארד איתכם. מה זאת אומרת? לא שאצל הקדוש ברוך הוא יש מושג שהוא פה נמצא ושם הוא לא נמצא, אז הוא צריך לרדת לשם. לא! אלא הכוונה, אני אהיה איתכם באותה ירידה, באותו מסלול, באותו מקום. גלו למצרים שכינה עמהם. גלו לאלם, אומר הקדוש ברוך הוא, אני שמתי כסי באלם. מה זה שמתי כסי באלם? אני יורד אליכם. הקדוש ברוך הוא מרום גדלותו, מרום קדושתו, מרום טהרתו, אלופו של עולם, יחידו של עולם. אומר, אני ארד איתכם. לאן? לתוך הגלות, לתוך הבעיות, לתוך העניינים. ובאמת יש פסוק נוסף, שהמפרשים באים ואומרים, בנבואה, בישעיה, בפרק מ"ג, פסוק י"ד, כה אמר אדוני גואלכם קדוש ישראל, למענכם שילחתי בבלה. מה זה למענכם שילחתי בבלה? אני. שילחתי את עצמי ללכת לבבל. כדי לבוא ולהיות איתכם. לרדת איתכם בגלות. ובכן ידידיי ואהוביי, אנחנו ברוך השם, לאט לאט הקדוש ברוך הוא אוסף את שארית הפלטה מאחרי השואה לארץ. אז אנשים אומרים, רגע, זה לא כל כך מדבר אלינו. מה כן מדבר אלינו? ובכן, אני אגיד לכם מה מדבר אליכם. הרבה פעמים בן אדם מרגיש שהוא נמצא בגלות, הוא באופן אישי.
בגלות של מה? שהוא מכור לדברים אסורים, לגלות שהוא נמצא בשפל אנושי, כלכלי, מוסרי, תורני. והחורבן האמיתי זה המחשבה שאלוקים לא איתו. ולפעמים המצב הוא שהוא כל כך תמה, שהוא אומר אין לי דרך חזרה. אלוקים עזב אותי ולעולם לא תהיה לי דרך תשובה, וזה בדיוק מה שהשטן רוצה. ועל זה מבשרים לנו דורשי רשומות את הפסוק בספר ויקרא פרק ת' ז' פסוק ת' ז', השוכן איתם בתוך תומותם. הקדוש ברוך הוא אומר, לא משנה מה אתה, ישראל אף על פי שחטא ישראל הוא. רק תבוא תבקש דרך תשובה. בתוך התומה, בתוך מה שאתה נמצא, אומר אלוקים, אני שם. רק תביע נכונות להידבק אליי ואני אעלה אותך בחזרה. הבא להיתאר מסייעים בידו. אומרים חזל במדרש, תפתחו לי פתח כפתחו של מחט ואני אפתח לכם פתח של אולם, של קרונות אדירים, רק תביע רצון. תביע רצון, תביע רצון. מעשה. אפילו שכל ההתחלות קשות, אבל את המעשה הראשוני. והנקודה הזאת, ידידיי ואהוביי, זה הנקודה של הגלות האישית הפרטית שכל אחד בא ונמצא בו. ודווקא באותו מקום, באותו חורבן, באותו עמקי תומה, הקדוש ברוך הוא שולח עזרו מקודש לאותו אדם להוציא משם, מתוך השפל, אל הרי הקדושה, אל הטהרה. הכל תלוי בנו. יש אנשים שהיו בשפל האנושי, אבל הקדוש ברוך הוא ראה את הרצון שלהם הפנימי להיטהר, להתקדש, הוא עזר להם. מבני בניו של אמן למדו תורה בבני ברק. אמן הרשע, המלאכי הארור הזה, שעד היום אנחנו מקללים אותו. מבני בניו של אמן למדו תורה מבני ברק. לא משנה מי היה אבא שלך, מי היה סבא שלך. אתה המלאכי, אתה לא המלאכי. אם אתה בוחר את הניצוץ האלוקי, אתה בוחר לקדש את הכוח הרוחני שבך, אלוקים יבוא ויעזור לך, ואחרי שהם יתגיירו, הם נהיו אמוראים קדושים. זה בדיוק הנקודה שאדם צריך לדעת כמה הקדוש ברוך הוא אוהב את עם ישראל, אם הם רק יביעו רצון ויעשו מעשה ראשוני להתחזק, להתקדש, להיטהר. הנה כאן, תוך כדי הדברים, אני רואה שאחת, ברוך השם, קיבלה על עצמה שמירת נגיעה. אשרה ואשר חלקה. מה זאת אומרת השמירת נגיעה הזאת? זאת אומרת, ריבונו של עולם, אני רוצה. אני חושקת. אני רוצה, אני חושק. אבל אתה, ריבונו של עולם, אומר לא. אז בשבילך אני עושה. אני עושה את זה. זו בדיוק הנקודה שכל אדם נמצא באיזה שפל כלשהו. אומר לו אלוקים, למענכם שילחתי בבלה. אני איתכם. השוכן איתכם בתוך, השוכן איתם בתוך תומותם. למה? כדי שהבן אדם ברגע שהוא יחליט לעזוב את התומה, ישר הקדוש ברוך הוא יגיד לו, אני איתך, אל תדאג. וזה קשה. ולפעמים זה דרך חתחתים. כי האדם יורד לעמקי התומה. אבל הוא צריך לזכור שתמיד השם איתו. אומר הרמב״ם בהלכות תשובה, אמש היה סנוי משוקץ תועבה, היום רע אהוב ידיד ונחמד. לפני כן, חטאת, חיללת שבת, פגמת בברית, פגמת בעיניים, דיברת לשון הרע, ביטלת תורה, עשית את כל התועבות שבעולם. אמש היה סנוי משוקץ תועבה. היום, אחרי שמה? שקיבל על עצמו את מצוות התשובה, ריבונו של עולם, חטאתי, אביתי, פשעתי. בזבזתי את הזמן, פגמתי בעיניים, חיללתי שבת, לא למדתי תורה. חוזר בתשובה, היום רע אהוב ידיד ונחמד. אתה ידיד של השם. בנימין אמר, ידיד השם ישכון לבטח. זה תואר שבנימין הצדיק קיבל. זה תואר שאברהם אבינו קיבל, מה לידידי בביתי.
ואתה מדרך תשובה. חזרת בתשובה שלום. שאלו פעם את הגאון הרב גרשון אדלשטיין, שיהיה בריא, אחד מגדולי הדור האשכנזי, על משפחות של בעלי תשובה, שיש כאלה שעושים כל מיני דאווינים ועניינים, קבל אותם מוסדות, מה הדעה על בעלי תשובה? אמר להם הרב גרשון אדלשטיין, גדול הדור האשכנזי, אני בעל תשובה. זה סקופ, הרב בעל תשובה, איפה למדת? איפה למדת באיזה? בתיכון בליך? איפה למדת? אמר להם, כל יום אני חוזר בתשובה. כל יום אני חוזר בתשובה. הבנתי מדידי ואהוביי. זו בדיוק הנקודה שכל אחד צריך לדעת. אומר אלוקים, את האמרה הזאת, שהוא אמר ליעקב אבינו, אבל היא כתובה בתורה כדי ללוות אותנו. ויאמר אנוכי האל אלוהי אביך, אל תירא מרד המצרימה, כי לגוי גדול השמחה שם. אנוכי ארד עמך מצרימה, ואנוכי אלך גם עלו. אם אתה נמצא במצב שאתה במצרימה, שאתה למטה, שאתה בשפל, תזכור אנוכי אלך גם עלו. ברגע שתרצה, ברגע שתבוא תעשה את המעשה, אמר הקדוש ברוך הוא יעזור לך, הוא ירים אותך. הקטה תבוא ותחליט שאתה מתחרט, אתה עושה וידוי, חרטה, עזיבת החטא, קבלה לעתיד, תראה כמה שפע וסיעת הדשמיה. הבנתם ידידיי ואהוביי? למי שיש שאלות, בבקשה. איך החמור של בנימין הלך עם הגביע שלא שייך לו? יפה מאוד השאלה הזאת. לפי מה שמוזכר בחזל שחמורו של רבי פנחס בן יאיר, או רבי חנינה בן דוסה, יש בגמרא בחולין בדף זין, היה חמורים צדיקים. אז מה זאת אומרת חמורים צדיקים? שהצדיק כל כך השפיע על הבהמה בצורה כזאת שאם הם שמים עליה משהו שלא שלהם, לא היו זזים. אז איך פה פתאום החמור של בנימין זז עם הגביע? שאלה יפה מאוד. אחת התשובות, יש לזה הרבה תשובות, אחת התשובות היא שכיוון שהגביע ניתן אצל בנימין ברשות יוסף ובציווי יוסף, אז זה לא גזל, יוסף נתן את זה בשביל הנקודה. ולכן הוא לא התכוון לגזול, וזה בעצם לא הייתה בעיה. כשברו העולם העיד על משה רבנו פה אל פה, אדבר בו במראה ולא בחידות, ולא בחידות. מה הפירוש? הכוונה היא, כל הנביאים, זה בעצם מה שכתוב שם. כל הנביאים, בחלום אדבר בו, בחיזיון, רואים איזה דמות ולא כל כך ברורה, זה נקרא אספקלריה שאינה מהירה. כמו שאתה רואה דרך חלון אחור, אתה לא כל כך ברור, או בדרך משל, וכל מיני דברים כאלה. אבל אצל משה, הכל היה ברור, היה שומע הכל, משה ידבר והאלוקים יעננו בכל. זו בדיוק הנקודה, וזה הדבר. הבנתם לי, דידיי ואהוביי? לשרוף ולהרוג גויים, בוודאי שעשו. אם הם לא גויים ששונא ישראל, הבא להורגך השכם להורגו. זה נאמר על אלו שבאים להורגך, אבל אלו שלא באים להורגך, חס ושלום. ולפעמים אפילו יש להם דין רודף, כיוון שאותם האנשים גורמים לשנאת ישראל נוראה, ולגרום שגויים אחרים יבואו ויגרמו ליהודים שהם מכירים, סבל ולפעמים אפילו סכנת נפשות. הזמינו אותי למסיבה אחרי שמצב שיש שם חילול השם כמו סמים, האם ללכת? ובכן ידידי היקר, לא רק סמים יהיו שם, יש שם פריצות ויש שם ריקודים מעורבים ויש שם שדים ומזיקים. מי אומר את זה? ספר חסידים. ספר חסידים, רבי יהודה החסיד, קדוש השם, בעל רוח הקודש לפני 700 שנה, כותב שכל אדם שמשתתף במקום שיש שם אירוע מעורב, בנים עם בנות רוקדים ביחד, שם סעירים ירקדו, השדים באים ורוקדים איתם ונדבקים באדם. האדם מביא את זה לבית שלו, האדם מביא את איזה פתאום מחלות, פתאום כאבים, פתאום מיסורים, פתאום אשתו רבה איתו, פתאום עצבים, פתאום הפסדים כספיים, זה מאותו מסיבה. ואני הרבה פעמים אומר לאנשים שבאים אליי חרדות,
פחדים. אמרתי לו, פעם אחרונה היית בחתונה מעורבת? כן. מתי? לא מזמן. הלכת למועדון? כן. כולך או כולך מלא בתומעה, בקליפות מאותו מועדון. איך עכשיו תוריד את זה? זה סיפור וזה תהליך להוסיף קדושה. בשביל מה האדם צריך לבוא ולסכן את עצמו? בשביל מה? כבוד הרב, מי שאין לו רב, איך הוא יכול להתקדם בעבודת השם? קודם כל להתקדם, כל יום לבוא וללמוד בספרים עד שתמצא רב. אבל אל תחפש עכשיו איזה רב שהוא הרב הנוח לך. רב שאתה מכיר, תלמיד חכם, ירא שמיים, תקבל אליו. אני לא הולך למסיבה. אשריך ואשרי חלקך, הקדוש ברוך הוא ישמח אותך וייתן לך כלבבך וכל עצתך ימלא בעזרת השם. לגבי חוק האפליה של הלהט"בים וכדומה, ובכן צריכים לדעת, להתייחס אליהם לצרכים האישיים שלהם, כמו תרופות, למכור להם אוכל וכדומה. אפשר. אף על פי שאי אפשר להכריח אף אחד למכור משהו שהוא לא רוצה, זה שלא פרטי. אף על פי שהחוק לא מאשר את זה, אבל לא משנה. אבל מכל מקום, איפה שאתה בא ואתה רוצה לבוא ולעשות איזה פעולה מסוימת שאסורה לפי תורה, לשינוי ימין. אסור לבוא ולסרס גבר, חלק מתהליך של שינוי ימין, מסרסים את הגבר. קורטים לו את כל איברי הזרע, כדי לבוא ושיהיה דומה לאישה. הדבר הזה אסור לפי תורה, זה איסור תורה. אז מה הבאים? אומרים, טוב, אם יבוא רופא דתי, יכריחו אותו לעשות מעשים, שינוי וכל הדברים הללו, הדברים האלו אסורים. וכן לתת כל מיני דברים שיהיה דומה לנשים, כל מיני כדורים, הדברים הללו אסורים שהם בכלל לא ילבש גבר סמלת אישה. קל וחומר אם הוא לוקח כדורים לשינוי הכל, או לפתח כל מיני איברים שלא קיימים אצלו, הדבר הזה אסור לפי התורה. כל מי שיש לו בעיה עם מה שאני אומר, הוא מתווכח בעצם לא איתי. אני לא מייצג משהו. אני בא ואומר מה שכתוב בספר התנ"ך. יש לך בעיה, תנסה להפריך את התנ"ך. תנסה להפריך את השיעור שלי שעשיתי הוכחות חותרות לאמיתות התורה, שבכתב הוכחות חותרות לאמיתות התורה שבעל פה. אני מבין שאנשים מתעצבנים מכיוון שהם ריקים מתוכן וממסורת יהודית. איך להתחיל לחזור בתשובה? אני עוכר ישראל. אני לא יודע מה אתה ולמה הגדרת את עצמך עוכר ישראל. העניין הוא כזה דבר. אתה צריך לדעת, מצווה הבאה לידך, אל תחמיצנה. כל רגע שיש לך מצווה, תעשה אותה. יש לך מצווה ללכת להתפלל, תתפלל. להניח תפילין, תניח תפילין. שיעור תורה, שיעור תורה. וכמה שפחות עבירות. הזדמנויות לפספס עבירות. יש לך פגישה עם איזה בחורה, תשתדל לפספס. יש לך איזה מסיבה, תשתדל להיות עצלן. תלך לישון במקום. כל הדברים הללו, ידידיי ואהוביי, הם בעצם הדרך לברוח מגיהנום, לברוח מצרות, לברוח מבעיות, להידבק בגן עדן, בקדושה. ובכן, כאן המחרפים והמגטפים, אין בעיה, אנחנו רגילים לזה מכל השיעורים. אני מוכר להם בלב שלם, אין להם מה לחשוש. אם הם רוצים לבקש סליחה ולחזור בתשובה, הכל בסדר. אבל ידידיי ואהוביי, לא צריך לבוא ולהיכנס אליהם בוויכוחים. בואו תהיו אתם הערכיים. תשאלו שאלות תורניות כדי שנוכל הלאה בעזרת השם לזכות את הרבים. מי שיש לו את שאלות, בבקשה. אשר שאתה מזכה את הרבים, תודה רבה. אתה מאמין בתורה, תתנהג בהתאם. אני לא מאמין, תרשה לי להתנהג בהתאם. אתה באופן פרטי, אני צריך להציל אותך, שלא תלך לאבדון. אבל אם אתה מתעקש לאבד את עצמך, אז אין לנו מה לעשות. תתאבד, מה אני אעשה? בא בן אדם, מנסה להציל את חבר שלו. עלה לגג, קומה שמינית, בא לקפוץ, עצר אותו. ירד למטה, בא לחתוך תברידים, לקח לו. אחר כך הלך, בלה כמויות של כדורים. כמה אפשר? האם אפשר להצליח בזוגיות אם אני מאמינה וחבר שלי לא? קשה מאוד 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 מאוד. ואני אומר משפט. שימו לב מה אני אומר. אדם שהוא לא נאמן כלפי אלוקים, הוא לא יהיה נאמן כלפייך. מה זאת אומרת? אם אדם לא סופר את אלוקים, אין לו אלוקים כמו שאומרים, אז איך את לא מפחדת שהוא יבוא ויבגוד בך? אין לו אלוקים. מי רואה אותו בחדר חדרים? אבא שלי נפטר לפני חודש, איך אפשר לעזור לו הכי הרבה. ובכן ידידי היקר, אני לא יודע מה אתה שומר, מה אתה לא שומר, אבל אם אתה לא שומר שבת, אז זה צער גדול לנשמה של אבא. אם אתה לא מניח תפילין כל יום, לא אומר קדיש עליו, לא לומד תורה, אז העצה הכי טובה, לחזור בתשובה.
כל דבר שאתה תעשה, תאמר שיהיה לי נשמת האבא, לארגן שיעורים. וכל הדברים הללו. האם לפלוני יש אלוקים או לא? ובכן, לא לשאול אותי שאלות על אחרים. אני מציג לכם את דעת התורה, שבכתב, שבעל פה, מסורת של חז"ל, ולא לשאול אותי מה חווה דעתי על אנשים אחרים, כל אחד יש לו דין וחשבון עם אלוקיו. בסדר? אני יודע שזה רע ללכת במסיבות, ובכן זה לא רק רע מבחינה גשמית. זה רע מבחינה רוחנית הרבה יותר ממה שאתה מבין. האם אתה עונה על זיווג? תשאלו שאלות בשמחה. האם הבן יכול לעלות את האבא מגיהנום לגן עדן? אם הבן יעשה הכל, יחזור בתשובה, שיעורי תורה ועוד ועוד ועוד, הוא יכול לעזור לאבא. אני לא יודע באיזה רמה, זה כל אחד תלוי לפי העבירות, לפי המעשים שהוא עשה כאן בעולם הזה, לפי ההחלטות של בית דין של מעלה. אבל בוודאי בלי ספק הוא יכול לבוא ולעזור לאבא הרבה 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 יותר מכל אדם אחר. בסדר ידידיי ואהוביי? השם יברך אתכם. תזכו לשפע ברכה והצלחה. כל מי שיש לו עוד שאלות רוצה לבוא וללמוד וללמד. אני רוצה לדעת אם הזיווג שלי ימשיך. אני לא יודע מה השאלה, מה זאת אומרת. נשואה, את לא נשואה, מה הבעיה, מה העניין? שומרים שבת, לא שומרים טהרה, מה קורה איתכם? אני מנסה לשמור שבת וחבר שלי לא אוהב את זה, מה אני אמורה לעשות? תפני בפרטי, נשתדל לעזור לך, אני לא יודע כמה קשר יש ביניכם. תחשבי על דבר אחד. את בעצם הולכת... או חושבת להתחתן עם מישהו שיש סיכוי שלא ייתן לך בבית לשמור שבת, או שישכנע את הילדים לא לשמור שבת. למה להכניס ראש בריא למיטה חולה? אני נשואה, האם הזיווג שלנו ימשיך? אני לא יודע מה. האם אתם שומרים טהרת משפחה? אם שומרים טהרת משפחה יש מה לדבר, אם לא שומרים, זה מרווי הרבה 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 בעיות לחיי הנישואים. באיזה שעות אתה עולה? אנחנו משתדלים כל ערב בין 10 ל-11 או ל-12 בלילה לעשות את השיעור אל תוך הלילה. לא טוב לי לנשמה ללכת למסיבות, אני פשוט לא מתקרב. אשריך ואשר חלקך. כל המסיבות הללו, מסיבות טבע, טרנסים, ריקודים, אסיד, כל הזוועות הללו, לברוח, לברוח, לברוח. הדברים הללו מזיקים לגוף, מזיקים לנפש, מזיקים לנשמה, מזיקים לחיי הנישואים, מזיקים לבריאות, מזיקים לכל דבר. לברוח מהדברים הללו ולהציל את עצמך בעולם הזה ובעולם הבא. ומי שיש עוד שאלות, בבקשה. יש לנו כאן ערבי, שולח לנו כל מיני הודעות כל הזמן. למה יש כאלה שבאים, הורגים ערבים? ובכן, ידידי היקר, אני לא מכיר אותך, אני לא יודע אם אתה טוען שאתה אוהב יהודים, וכו' וכו', כל הדברים הללו. אני לא מכיר אותך. אבל צריך לדעת, כל ערבי שבא להרוג יהודים, על פי דין התורה, הוא עובר על אחד משבע מצוות בני נוח, הדין שלו זה מוות, שאתם הערבים צריכים להרוג אותו, אתם, להקים בדין, להרוג כל מי שפגע ביהודים, וחוץ מזה, בוודאי אין לו לא גן עדן ולא כלום, כל הג'יהד וכל הדברים הללו, המלחמות הללו, הם נגד המוח האנושי, וכמובן כנגד התנ"ך שגם אתם מאמינים. בעיה של עם ישראל הם קיצונים שהבטו את הדת היהודית. אני לא מכיר קיצונים ספציפיים שהבטו את הדת היהודית, בוא נקרא לזה לצד הקיצוני, אני מכיר כאלה הפוך, כמו הרפורמים שבעצם הכלילו ועשו מהדת שטויות, קובץ של שטויות. אני נשואה דתייה, היה תמיד ריבים איתנו ועכשיו יש בלגן ורבנות והוא שולח הודעות ותמיד מנסה שלום בית. ובכן, צריך לדעת את הסיפור בשורשות, יכולה לפנות בפרטי. אני אראה מה אני יכול לבוא ולעזור לכם. זה לא איזה סוג של נבואה, איזה חוזה, יהיה או לא יהיה. צריך לדעת מה קרה, על מה הריבים, בעיות של אלכוהול, בעיות של סיגריות, בעיות של בגידות, מה הסיפור, כדי לדעת אם אפשר לעזור ואיך אפשר לעזור. תפנו בפרטי ואני אשמח לעזור לכם באהבה ובשמחה. וכמובן בחינם. הרבה אנשים חושבים שאני לוקח כסף, כל הכספים, שאפילו כאן אנשים באים ושולחים לי כל מיני גיפטים כאלו, לא צריך, אני אומר לכם, אל תשלחו לי את הכסף, תשלחו לי זכויות. מה זה זכויות? עוד חסד, עוד מניעה מלשון הרע, עוד שמירת הברית, עוד שמירת שבת.
לפנות בפרטי, ואחר כך יהיה אפשר גם לדבר בטלפון. כבוד הרב, אוהבים אותך, אתה הדבר הכי שחפוי באפליקציה הזאת. משתדלים. לכן ידידיי ואהוביי, תשתדלו לפרסם כמה שיותר את השיעורים שלנו, את האפליקציה של ארגון בעזרת השם. יש לה בארגון בעזרת השם אפליקציה. יש אתר של ארגון בעזרת השם. יש הרב ירון ראובן, שיעורים בצרפתית, באנגלית, בעברית, בספרדית, בקוריאנית, בכל כך הרבה שפות, שהוא מדבר דברי קודש, דבר השם, אבי מורי הרב חיים כחלון, שיעורים שלי, הרב אפרים כחלון, למעלה מ-4,000 שיעורים. יש ברשת, בעניינים, תורה, יהדות, כל מה שאתם רוצים. תעקבו אחרינו בערוצים השונים ובעזרת השם. הקדוש ברוך הוא יראה שאתם מוכנים לבוא ולהתחזק, לבוא ולהכיר יותר את הקדוש ברוך הוא, את היהדות, את התורה ואת המצוות. הוא יפתח לכם את שערו, כמו שבאנו ודיברנו. הבא להתאר מסיים בעדו. הרב מתחנן, נכשלתי בשלוש טסטים. האם יכול, הרב יכול לברך אותי של אבא אני אעבור? השאלה שלי קודם כל, האם אתה שומר שבת? כי על הצד שאתה לא שומר שבת, חס ושלום, אתה הולך לנסוע ברכב בשבת, ואז אתה בעצם מחלל שבת בפרסיה. אם אתה שומר שבת, אני אגלה לך סגולה נפלאה, שבעזרת השם אתה תצליח בטסט הבא. למי שיש עוד שאלות, באהבה ובשמחה, מה המשמעות של החיים שלי? כל אחד עם החיים שלו המשמעות היא, לבוא ולקיים תורה ומצוות ולזכור שיום הדין הגדול והנורא יבוא לכל אחד ואחת. ואת הכל יביא האלוקים במשפט. זה הנקודה. כבוד הרב, אני שומר שבת כהלכתה. אם אתה שומר שבת כהלכתה, אז בוא אני אגלה לך סגולה שגילה אחד מגדולי המקובלים כאן בירושלים. שכל אדם שרוצה לעבור טסט, ואמרו לי כבר כמה וכמה כאלה שעברו אפילו טסט ראשון, שיקבל על עצמו שעם הרכב, שבעזרת השם יהיה לו, הוא ייקח יולדות לבתי חולים. או מבתי חולים. דווקא יולדות. זה מה שהוא בא ואמר. אז תקבל על עצמך את הדבר הזה, יולדות, אתה תהיה, הרכב שלך יהפך לרכב של חסד. תיקח יולדות, תוציא אותם מבית חולים, לפעמים יש הרבה הוצאות, וצריכים מונית, בלינסון, משערי צדק, מבית חולים ארץ, כל אחד עם הבית חולים האלה. אתה מהאזור שלך. תלך, תעשה כמה רונדלים, פעם, פעמיים בשבוע, לכל מיני, אתה יכול לפרסם אפילו אחר כך את השם שלך, שאתה עושה את החסד הזה, וזה בלי ספק יעמוד לזכותך. סגולה, בדוקה ומנוסה. לגבי לגלות לך את המספרים בלוטו. ובכן, קודם כל, אני לא יודע. אני לא נביא ואין לי רוח הקודש. אני יכול להגיד לך סתם מספרים, אולי זה טוב או לא טוב, אני לא יודע. אבל בשביל מה אתה צריך לזכות בלוטו? מה אתה חושב? נגיד תזכה בלוטו, מה תעשה עם זה? תשכנע את אלוקים למה לתת לך כל כך הרבה כסף. אתה חושב על בחורות, אתה חושב על חילולי שבת, אתה חושב על כספים, על בתים. מה אתה חושב לעשות עם הכסף? יש 7 מיליארד בני אדם. מה אתה שונה? למה אתה צריך לזכות יותר מכל 7 מיליארד בני אדם האחרים? הבנת? תשכנע את אלוקים. אם תשכנע אותו, הוא יכול לשלוח לך את הכסף, גם בלי לזכות בלוטו. היד השם תקצר. זו בדיוק הנקודה. שהרבה אנשים רוצים, רוצים, כן, רוצה לזכות. מה אתה עושה עם כסף? חוץ מתאוות שלך, חוץ מהנאות שלך. הבנת? אתה רוצה ללכת לעשות בזה עבירות. אז למה שאלוקים ייתן לך? ובכן, אחד כותב לי כאן שהוא אוטיסט ועושים עליו חרם. הדבר הזה אסור ופסול בתכלית האיסור. כל הילדים ששומעים אותי עכשיו, כל הבני נוער, שעושים חרם בחברה וכדומה, הם בכלל מלבין פני חברו ברבים שאין לו חלק לעולם הבא. השם מרחם. חמור מאוד הדבר הזה, וצריך לבוא ולקבל את כולם, ולהרבות שלום בעולם, בלי לרדוף, בלי חרמות. בסדר? לגבי כל אלה שרוצים להתייעץ, לשלוח הודעות בפרטי. בעזרת השם.
מה אלוקים ברא קודם, את הביצה או את התרנגולת? בוודאי שאת התרנגולת. ביום החמישי הקדוש ברוך הוא ברא את כל העופות, ומזה התגלגל לעולם. כבוד הרב, אם אני אכנס לישיבה, אם הצבא ישחרר אותי, תדע לך, כל המקבל על עצמו עול תורה, מעבירים ממנו עול מלכות ועול דרך ארץ. אם אתה תבוא ותקבל על עצמך לשבת וללמוד כל הזמן תורה, לא רק הצבא ישחרר אותך, כל דרך ארץ, כל הדברים הללו בעולם, ישחררו אותך. רק מה הבעיה? בן אדם אומר, כן, אני אהיה בשבעה ככה בסבבה, אני חצי יעבוד. לא, זה בעיה. מה קורה לנשמה אם מתאבדים? התאבדות זה אחת העבירות הכי קשות בתורה, כיוון שאי אפשר לחזור עליה בתשובה. ולכן האדם הולך לדיראון עולם, לגיהני גיהנום, זה המחמאה בשבילו. תדידי ידי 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 Ri da da ri da ri Oy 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 איסור זרע לבטלה זה אחד מהאיסורים החמורים ביותר, וצריך לדעת שהתיקון הזה הוא קשה מאוד, כיוון שאדם גם נהיה ונהיה מחול לזה. כל הדברים הללו יש אפשרות לבוא ולעשות דרך תשובה, אבל האדם צריך לדעת כמה הדבר הזה חמור, כמה הדבר הזה אסור. לפי ההלכה, מה הדין לגבי בעילת קטנה? ובכן, עשינו על זה שיעור. תרשום, הרב אפרים קחלון, בעילת קטנה, תקבל את השיעור עם כל המקורות. בסדר? כל מי שיש לו עוד שאלות, אנחנו כאן ממש עומדים לפני הסיום של השיעור בעזרת השם. כל מי שרוצה לבוא ולהתחזק, יש מעשים שעליהם יש לנו זכות לא לסלוח על האדם, ובכן כן. השולחן ערוך באורח חיים סימן תף רש וב. בא ומזכיר את הדין הזה שצריך לבוא ולבקש סליחה בין אדם לחברו לפני יום כיפור. מה זאת אומרת? יש בן אדם אומר, גזלתי, רצחתי, נאבתי, שדדתי, אנסתי, מגיע יום כיפור, הכל מוכה לי. אלוקים מוכה לי. לא, אלוקים לא מוכה לך. למה? כי כל הדברים הללו, מה הם? עבירות בין אדם לחברו. ועבירות שבין אדם לחברו, אין יום הכיפורים מחפר. וזה תלוי במחילה ובסליחה של החבר. מה שכן, שולחן ערוך כותב שהאדם לא יהיה אכזרי מלמחול. אתה רואה שבן אדם באמת מצטער. כמובן, אם הוא גזל אותך, שישלם את התשלום. הזיק לך, שישלם את הנזק. כל הדברים הללו. אז אחרי שמשלמים, אחרי תמחה לו, לא להיות קפדן, לא להיות קשה. הגמרא אומרת, מן דקפיד קפד בעדי, מי שמקפיד, משמיים גם מקפידים עליו. בסדר? כל האפשרויות של כל האינטרנט וכל הדברים הללו, הם, התכלית שלהם לבוא ולזכות את הרבים. יש כל כך הרבה דברי תינופת, כל כך הרבה דברים אסורים, כל כך הרבה הסתה, אם זה נצרות, אם זה כתות, אם זה דברים אסורים. ולכן, הנקודה הזאת, שאנחנו מנסים אל תאור בתוך החושך. יש לנו גם שיעורים בהלכה, אפשר לבוא ולראות באתר האינטרנט של ארגון בעזרת השם, ביוטיוב, הרב אפרים כחלון, שיעורים בהלכה, בלכות שבת, בלכות חגים, מועדים, באבן העזר, חושן משפט ועוד, יש הרבה. כאן הרבי מתלונן שמישהו העליב את הנביא, את מוחמד. ובכן, מה אתה עכשיו צריך לבוא ולנקום את נקמת מוחמד? אם אתה מאמין במוחמד, תחכה שמוחמד ינקום. למה אתה צריך לבוא ולעשות פיגוע בגלל הדבר הזה? תעבוד עם ראש. למה אתה... אל תתערב. יש ביוטיוב שיעורים מעולים, אני אישית ממליץ ומחזקים. חזק וברוך. האם יש דבר שלא חייבים לסלוח עליו? כן, יש. הוצאת שם רע, זה מה שמוזכר במשנה ברורה באורח חיים סימן תפרש וב, שאדם שהוציא עליך שם רע, אתה לא חייב לסלוח, אבל כדאי מאוד מאוד לסלוח. איך יוצאים מעצבות? שאלה יפה. צריך לדעת איך נכנסת לעצבות. איך נכנסת לעצבות? האדם חושב, נכנסתי לעצבות בגלל כל מיני דברים. זה גנב לי, היא בגדה בי, לקחו לי, עשו לי, לא. עצבות מכניסים את האדם כשהנשמה מרגישה ריקנית. כשהנשמה מרגישה שהיא ריקנית, אין לה
משהו לשמח אותה. שמחה זה מבפנים כלפי חוץ. הוללות זה מחוץ כלפי פנים. זה ויסקי, זה וודקה, זה מסיבות, זה טרנסים, הוללות. אחר כך אתה מגיע, נגמר, הכל אתה מרגיש זרוק. אבל שמחה זה כל כך שמח עד שאתה מקרין החוצה. זה שמחה. ולישרי לב שמחה, כשאדם ישר, כשאדם עושה את המעשים שלו ביושר, שומר שבת, שומר כשרות, שומר טהרת משפחה, שומר את עצמו בדיני ממונות, לא גונב, לא גוזל, לא מלווה בריבית, לא עושק את המסכנים, הוא מקבל שמחה. ופיקודי השמש הרים ישמח לב, כשאדם לומד תורה, הוא זוכה לשמחה. אדם שהוציא דיבה על חברו, זאת אומרת משהו שלא עשית, והוא בא וריחל עליך סתם, אתה לא חייב לשלוח לו. אבל אם אתה זוכה להעביר על מידותיך ולשלוח לו, אמור חזל הזה בגמרא ביומה, כל המעביר על מידותיו, מעבירים לו על כל פשעיו. נא ונא, לא להיכנס לוויכוח עם הפלסטינים שכאן, עם חלק מהם, אני לא יודע, תומכים במחבלים, לא תומכים במחבלים, השיעור הזה הוא לא משהו פוליטי. השיעור הזה הוא לא... הוא בא לבוא וללמד אתכם עניינים של תורה. אני רוצה לדעת, אני בתקופה של התחזקות וקשה לי בשמירת נגיעה. מה אני אעשה אם זה למטרת חתונה? ובכן ידידי ואהובי, אתה צריך לדעת. אם זה למטרת חתונה, אתה הכי צריך לבוא ולשמור. ואני אסביר לך למה. היצר הרע מנסה לחבל לך. מי זה היצר הרע? הוא היצר הרע, הוא השטן, הוא מלאך המוות. כך אומרת הגמרא בבבא בתרא דף ט"ז עמוד א'. הוא רוצה להזיק לך. הוא רוצה לפוצץ לך את השידוך, הוא רוצה לעשות לך מחלות, לעשות שלא תוכל להביא ילדים, להביא לך ילדים בעלי מומים. הוא רוצה, אבל אין לו אפשרות להיכנס אליך אם הוא לא הפיל אותך. מה, הוא סתם יגיד אלוקים, תן לו ילדים בעלי מומים, תעשה שלא יהיה לו ילדים, תעשה שאשתו תבגוד בו. לא, אף על פי שבגידה, זה תלוי בבן אדם, אבל הגמרא אומרת שאישה לא בוגדת אם הגבר לא, שמרחם, לא גם. אם הגבר נוטה במקומות אחרים, אז גם האישה נכנס לרוח תומה במקום אחר. אז היצר הרע רוצה להרוס לכם את הכל. אז דווקא בגלל שזה למטרת חתונה, אתה חייב לבוא ולשמור בכפל כפליים, בקדושה, בטהרה, ולבנות את הבית הנאמן בישראל. ותגיד לבחורה, אני יוצא איתך, אני אוהב אותך, ואפילו שאני אוהב אותך, אני שומר את עצמי ומקדש את עצמי לרגע האמיתי אחרי החופה. מי שיש את שאלות, בבקשה. זה מטורף להישמר כך, אז תזרזו את החתונה. כמה שיותר, כמה שיותר, תזרזו את החתונה, תעשו אותה בחודשים הקרובים, בשבועות הקרובים. כי תדע לך, כל נגיעה, אתה בא ואתה מעלה עליך כתרוגים, והורס גם לך וגם לה. כמובן, תלך אתה ללמוד טהרת המשפחה, תשלח אותה ללמוד טהרת המשפחה. אם אתה צריך עזרה בזה, בשמחה, תפנה אליי, אני אפנה אותה לרבנית, אתן לך מספר טלפון שתפנה אותה לרבנית, אתה תיצור קשר איתי בפרטי, ויהיה לך בעזרת השם חיים מאושרים. שווה להתאפק, ואחר כך לשמוח כל החיים. היה אחד מגדולי ראשי הישיבות, הוא אמר, כל האנשים שהיו דתיים, והכירו בחומרה הזאת, ובחורי הישיבות שנכשלו בנגיעה לפני חתונה, יצאו להם ילדים בעלי מומים. צריך מאוד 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 לדעת להיזהר. אם שומרים נגיעה באופן קפדני, אבל עדיין נכנס באישה יצר רע שמעולם לא הרגישה. ובכן, זה לא מספיק הנגיעה. אדם שומר נגיעה, אבל השם מרחם, רואה פורנוגרפיה. אדם שומר נגיעה, אבל בעצם יוצר קשר עם בנות בכל מיני דיבורים, בכל מיני שיחות. כל הדברים האלו, זה לא מספיק לשמור נגיעה. צריך לשמור את הברית באופן מוחלט בכל הדברים הללו. אומרים שהקדוש ברוך הוא הקשה את ליבו של פרעה, אז איך היה לו זכות בחירה? שאלה יפה, שואלים את זה הרמב"ן ועוד ראשונים. וההסבר הוא פשוט, אחרי שהוא קיבל מכות, אז הלב שלו נרגע קצת, הוא לא היה לו ברירה. מה עשה הקדוש ברוך הוא הקשה את ליבו חזרה? שיהיה בדיוק לפני המצב של המכות, שיהיה לו שוב פעם אפשרות בחירה שווה, שהוא לא יבוא ויסכים בגלל המכות. אם אלוקים סולח, מי אנחנו שלא נסלח? ובכן הנקודה הזאת, אלוקים סולח למישהו שעשה עבירות נגדו, אבל לא נגדך. לא נגדך. כשמישהו עשה עבירות נגדך בבן אדם לחברו, זה תפקיד שלך לסלוח. הבנת? ובאמת, כדאי מאוד לסלוח, כי כמה אתה עשית דברים נגד הקדוש ברוך הוא?
ואתה רוצה שיסלח. והשם צילך על יד ימיניך. אתה חושב שלאנשים מותר להאמין בדתות אחרות או שהם טועים? ובכן, ידידי היקר, אתה צריך לדעת. להאמין, אתה רוצה להאמין שאתה תרנגול. אתה רוצה להאמין שאתה צפרדע. אתה רוצה להאמין שאתה קוף. אתה רוצה להאמין שאתה שימפנזה. אמונה זה משהו ללא הוכחה, ללא ביסוס. הדת היחידה שיש לה הוכחות חותכות, לאמיתות התורה שבכתב, לאמיתות התורה שבעל פה, למציאות הבורא, זה היהדות. אז אדם שאומר, תקשיב, אני מעמיד עכשיו בוודו, בבודה, בכל מיני שטויות. הלו, יש לך הוכחות לזה? בנצרות, יש לך הוכחות לאמיתות הנצרות? והם ממציאים איזה סיפורים שנכתב 200 שנה אחרי כל מה שקרה. או האסלאם. לכן מי שבאמת בא בודק את היהדות, יודע שהיהדות היא הדת היחידה שיש הוכחות. אמיתות התורה, אמיתות התנ״ך ועוד. הוצאת דיבת לא חייבת לסלוח, באנו ואמרנו. אבל עם כל זה, אם את סולחת ועושה לפנים משורת הדין, גם משמיים באים ועושים איתך לפנים משורת הדין. תגיד לי הוכחה שהיהדות נכונה. לא הוכחה, עשרות הוכחות. תצא עכשיו מהלייב, תיכנס ליוטיוב ותרשום. הוכחות חותכות לאמיתות התורה שבכתב. שיעור שלי. תראה אותו. אני אשמח אם תצליח לפרוח. ואני גם יעלה אותך ללייב אם יש לך הוכחות באמת. שתוכיח שבאמת זה לא נכון ההוכחות הללו. ובכן ידידיי ואהוביי. בדקתי את היהדות האסלאם נכון. כנראה אתה מוסלמי, לכן אתה אומר את זה, אבל לא באמת בדקת את היהדות. האם מותר לקרוא קלפים לפי ההלכה? או שמשקרים אתכם, גונבים אתכם, מחרטטים אתכם, או שמשתמשים בכוח הטומאה, שזה אסור. זה וזה אסור. לסלוח להורים ואחים שמציקים. ובכן צריך לדעת, כשבן אדם סולח, הוא גדול בעצמו. הוא מראה שיש לו כוח למחול, כוח לסלוח, וכל הזמן שאתה לא סולח או את לא סולחת, הכאב כפול, כי אתה זוכר את זה, ואתה לא מוכן לעבור הלאה. ובכן, למי שיש עוד שאלות, בבקשה, אנחנו רוצים בעזרת השם, זה לא משעמם כל הזמן ללמוד וללמוד, האם אפשר גם לגוון? בטח, אתה יכול לגוון. פעם ללמוד חומש, פעם ללמוד גמרא, פעם ללמוד הלכות. ללכת לעשות חסדים, לעשות מצוות, להיות עם המשפחה, להיות עם הילדים, לצאת ליהנות עם המשפחה, ליהנות עם הילדים. לגבי כדור הארץ, האם הוא שטוח או עגול? ובכן, בספר הזוהר כתוב כל עמה מתגלגלה בעיגולה ככדור. יש מחלוקת בחזל האם הוא שטוח או עגול, ותוספות לפני 850 שנה באים ומזכירים את דברי הירושלמי שבא וכותב שהוא עגול. עשינו על זה גם שיעור. אני לא כל כך מבין מה אכפת לכם, האם העולם שטוח או עגול, איך זה יעזור לך בחיים, האם תהיה עיגוליסט או שטוחיסט, מה יעזור לך? כתוב בתורה, ארנבת מעלה גרעה, והיום הוכיחו שלא, בסדר, תסתכל בספר המהפך של הרב זמיר כהן, הוא בא והסביר, וענה, יש בזה כמה וכמה תשובות, האם זה אותו סוג ארנבת, יש להם סוג של עיכול מסוים, שהתורה באה ומגדירה את זה, כבר ענו על זה, ידידי היקר. אנחנו לא מאמינים בברית החדשה. איך לא לנגוע בטלפון כל השבת? להחביא אותו, באיזה כספת? לנתק אותו, לחבות אותו, ולדעת שכל פעם שאתה או את רוצים ללכת לפלאפון ולא נוגעים, יש לכם שכר גדול, באותו רגע תבקשו בקשה שהקדוש ברוך הוא יעזור. באתי מבית חילוני וסבלתי שם. עכשיו אני מתחזקת ורוצה כמה שיותר ללמוד על הדת. איפה אפשר ללמוד? אם את מעוניינת ללכת למדרשייה, יש בדרך כלל מדרשיות. לבנות זה תלוי, אני לא יודע מה הגיל שלך, שיכולים לבוא ולעזור לך. מדרשיות, תרשמי, מדרשיות, יכולה לפנות לארגון לב לאחים, תרשמי, לב לאחים, בגוגל, יצא לך טלפון, תתקשרי, יעזרו לך, יפנו אותך, אם את לא מסתדרת, תצרי קשר איתנו, באהבה ובשמחה. יש הרבה דתות שסופרות אחת את השנייה, איך אפשר לדעת מה נכון. תתחיל ביהדות, אתה יהודי? תתחיל. תבדוק.
אדם שמתאהב בגוי או גויה, טוב להם ביחד, האם בשביל אהבה מותר להם להיות ביחד? אסור. לבישת שעטנז, מלכות, איסורים, אם האדם לא... מה אתה אומר על ציונות הדתית? לא משנה מה זה. כל אדם ששומר תורה ומצוות, קלה כבחמורה, ולא מחפף, פעם שומר שבת, פעם לא שומר, פעם שומר נגיעה, פעם לא שומר, מכסה את הראש, לא מכסה, הולך בצניעות, הולכת בצניעות, לא משנה מהו, כיפה סרוגה, כיפה שחורה, תרבוש, עלה של חסה, עלה של כרוב, לא משנה מה יש לו. אשריו יש לחלקו. האם אפשר שהשיעור יהיה לילוי נשמת דוד דודי בן טלי? האם אתה בנו, לא מספיק שתגיד שהשיעור יהיה לילוי נשמתו. אתה צריך לבוא ולעשות דברים לילוי נשמתו. מה דעתך על יחסים מיניים בין בני משפחה? עשית על זה שיעור. גילוי עריות במשפחה, תשמע את זה דחוף. אם אתה שואל על זה. כבוד הרב, מה אתה אומר על דו קיום? לא נמאס שטובחים בנו, תראה פרשת בחוקותיי. אם בחוקותיי תלכו ואת מצוותיי תשמרו ועשיתם אותם ונתתי שלום בארץ. הבנתם? נתתי שלום בארץ. ושכבתם ואין מחריד וחרב לא תעבור בארצכם. לילה טוב ידידיי ואהוביי. ברוכים תהיו להשם. You see the giants behind me? They're changing the world. Rav Elchanan Wasserman, Alav Shalom, made sure that his students were spiritually fed and physically fed day after night with the truth of Torah. Rav Avadia Yosef spent his days and nights learning and teaching Torah, feeding the world with the truth in every way that he could. At Bezrat Hashem, we've been doing the same exact thing, following their huge footsteps, day after day, night after night, making sure that the world sees the truth in multiple languages, and anyone that wants to learn the truth has the opportunity to do so. At the same time, feeding as many people in Eretz Yisrael that we could. And Baruch Hashem, over the last year, we've reached new milestones. Over 100,000 people were fed in the past year in Eretz Yisrael. Poor people that couldn't afford to even pay their rents were helped in every way that we could. At the same time, our videos have been watched millions of times around the world, whether it's my videos or Rabbi Ephraim's videos, or one of the other amazing Avrechim's videos in different languages. We've watched so many times that it's transformed lives. In this year that's coming up, we want to do more. And we want partners, more partners. And if you are already our partner, we want you to partner up with us even more than we did in the past year, because there's simply much more to do, to follow these huge footsteps, to fill these huge footsteps that Rav Avadia, Rav Elchanan Wasserman, and the rest of Gdolei Yisrael left for us to fill. Please, be generous, commit, and let us reach even bigger milestones in this coming year to make sure that the name of Hashem is publicized in every corner of the world. Thank you again for your partnership. Thank you again for your learning. And thank Hashem for giving us the opportunity to unite the world with the truth of Torah.